בברכה בשם כולנו את המרצה של הבוקר, דוקטור יואב מדן. דוקטור יואב מדן הוא יזם חברתי וטכנולוגי. כיום הוא מדען אורח ומרצה מן החוץ בפקולטות להנדסת חשמל ולהנדסה ביו-רפואית בטכניון. דוקטור מדן הצטרף לסגל הטכניון בשנת 2012 אחרי קריירה ארוכה בתעשייה ובתור פרופסור אורח להנדסה ביו-רפואית. דוקטור מדן גם מלמד קורס יזמות לסטודנטים לתואר ראשון בהנדסה כחלק ממסלול למידה חדש ביזמות. בנוסף משמש דוקטור מדן כמנטור ליזמים בתחום המכשור הרפואי דרך תוכניות יזמות שונות של הטכניון ושל ארגון בוגרי הטכניון, כמו למי שמכיר טכניון לחיים, שהיא תוכנית הכוונה וסיוע מקצועי ליזמים צעירים בעלי רעיונות חדשניים משלב הפיתוח ועד הפיכתו למיזם פעיל באמצעות מנטורים מנוסים מסגל הטכניון. מ-1984 ועד 1998 כיהן דוקטור מדן בתפקידי מחקר וניהול בכירים שונים במעבדות המחקר של IBM בחיפה לאחר קבלת תואר דוקטור של הטכניון. בין השנים 1999 ו-2011 הוא כיהן כסגן נשיא וארכיטקט מערכות ראשי של אינסייטק בערבון מוגבל. זו חברה חלוצית למכשור רפואי ניתוחי בלתי פולשני מודרך MRI באמצעות אולטרסאונד ממוקד. נדבר על זה היום? אני בכלל לא הבנתי מה זה. בשנת 2013 ייסד דוקטור מדן את עמותת הייפה 3D, מעבדת ייצור דיגיטלי תלת מימדי, וזאת בחסות מכללת טילטן, המכללה לייצוא ולתקשורת חזותית שנמצאת בקמפוס נמל חיפה. בשנת 2014 הוא היה אחד מקבוצת המייסדים של חברת ההזנק ניני ספיץ', מפתחת פתרון ביופידבק נייד בזמן אמת לאנשים מגמגמים. החברה זכתה לפני 3 חודשים במקום הראשון ובפרס כספי נכבד בתחרות החדשנות העולמית שנערכה בסין. דוקטור מדן הקים ומנהל מפגש חודשי חיפאי בנושא דיגיטל הלס המתקיים בפאב אנולה סוקס. נושא הרצאתו היום, רפואת העתיד בראי הטכנולוגיה. דוקטור מדן, בבקשה. בוקר טוב, תודה באמת שהשכמתם קום, זה לא פשוט, חיפה אולי יותר קל מתל אביב. כמה דיסקליימרים לפני שאני מתחיל, השקפים יהיו באנגלית, אבל ההרצאה בעברית, אני מקווה שזה בסדר. תוכן ההרצאה משקף את בעצם פרספקטיבה שלי על הדברים, אז אם חלק מכם ירגישו אי נוחות, אז תדעו שאולי זה לא יקרה כמו שאני אומר, אולי זה יקרה אחרת, הדברים עדיין בהתהוות. אז בואו נתחיל. אני אדבר קודם כל על הכוחות שמניעים את התחום הזה של הבריאות, כמו גם אולי תחומים אחרים, אבל נתרכז בבריאות. ואני בחרתי להציג 5 מגמות או טכנולוגיות עיקריות שאני חושב שמשמעותיות, ולפעמים לא זוכות לתשומת לב מספיקה לגבי ההשפעה שלהם על העתיד. ובסוף נחזור, איך אומרים, back to the future. יש 2 גורמים שבחרתי לציין בתור מניעים את התעשייה הזאת. אחד זה מדע וטכנולוגיה, והשני זה כסף, ממון. ולשניהם יש יתרונות וחסרונות, הביאו דברים מבורכים ובצידם דברים פחות מבורכים. יש הצלחות וגם כישלונות, וכמובן כסף מביא לעידוד של מחקר, לעושר, אבל לפעמים גם לתאוות בצע. בתחום הבריאות, ההישגים, אני חושב, ההישג המשמעותי ביותר זה בעצם הקטנת התחלואה והגדלת תוחלת החיים. וללא ספק הישג משמעותי, זה מצד אחד, בצד המבוגר, ובצד הילודה זה כמובן הקטנת התמותה בילודה. ויותר תינוקות באים לעולם. מצד שני, לא בהכרח אריכות החיים מביאה איכות חיים,
וחלק לא מבוטל מערכת החיים הזאת קורה תוך כדי אובדן יכולות. זאת בעיה אחת שמתעוררת והיא אתגר שתכף נדבר עליו. וגם בצד של הילודה, לא כל התינוקות שנולדים, נולדים חומרים בלא מתום, ובסך הכל מציבים עול על החברה שהוא עול רגשי וכספי ולפעמים קיומי. רק כדי להבין את העול הזה, כאן תראו את הפציינט והקהילה הנדרשת, רפואית ופארה-רפואית וכן הלאה, באפיזודה אחת של טיפול. ברור שזה עולה הרבה מאוד כסף, וברור גם שלהיות בריא זה הדרך הגדולה ביותר למעשה לנהל מערכת בריאות. ובארץ, מכיוון שחברות הביטוח הרפואי מקבלות סכום גלובלי על פי מספר המבוטחים, ולא על פי כמות השירותים שמעניקים, אז ברור שיש להם מוטיבציה כזאת או אחרת לשמור אותנו בריאים ולמנוע את הצורך באשפוז. בעצם, תרצו לעשות אתכם חסרי פרנסה, מה שלא יקרה, כיוון שיש תמיד את המקרים שקורים, תאונות או אירועים מהסוג הזה, אבל זו בעצם המגמה. אז אני אדבר על חמישה טרנדים עיקריים. והראשון זה המחלות הכרוניות ואובדן איכות החיים. אז נסתכל כאן על, על שני הסרטים האלה, זהו חולה פרקינסון בן 40, מצד שמאל זה לפני הטיפול ומצד ימין אחרי הטיפול. Eyes, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. אתם יכולים להתרשם גם מאיכות הדיבור שלו, כן, הוא ספר בגרמנית, זה סרטון שצולם בשוויץ, וגם על איכות התנועה שלו, ובכלל על העמידה שלו, על הישיבה שלו, תכף תראו אותו גם עומד, והמבט בפנים. כן? הוא הגיע לטיפול, שמיד אני אדבר עליו, מלווה בפסיכולוג שטיפל בו, כיוון שהיו לו מחשבות אובדניות, הוא בעצם איבד את היכולת להיות עצמאי, הוא חזר לגור אצל ההורים, הוא היה תלוי לחלוטין בהורים, לא היה יכול לעבוד. ולאחר הטיפול, למעשה השתקם לגמרי. אתם יכולים לראות, הוא אפילו רץ, זה מבחן שעושים בפרקינסון, בנורולוגיה, לצעוד, אתם יכולים לראות את המבט שלו. זה עוד סרט. זה עם ובלי תרופה, כן, הפרי-אוף ואון זה עם ובלי תרופה, ומצד ימין ראיתם אותה לאחר הטיפול. ושוב, זה ללא התרופה, זה עם התרופה שגורמת לה לפרקוסים כאלה, זאת אומרת מונעת את הרעד, אבל גורמת לפרקוסים, 9 חודשים לאחר הטיפול, תראו אותה, איזה? Und aufstehen. Sehr gut, super. Bleiben Sie mal so stehen. So bis hierher. Genau, ganz normal, genau. Und jetzt kehren. Und wieder zurück. Und noch einmal kehren. Und noch einmal hierher. שם שמטופל בעצם חוזר לתפקוד מלא וחוזר לעצמאות, מה שכמובן משפר גם את התחושה האישית שלו, אבל גם את כל בני המשפחה. זה, הטיפולים מהסוג הזה, טיפולים, במקרה הזה, טיפול לא פולשני, כפי שהוזכר של חברת אינסייטק, רמב"ם היא המרכז היחידי בארץ שבעצם מעניק את הטיפול הזה. והוא מאפשר, זהו, איך אומרים, אתם רואים גם חלק מהאנשים שאולי אתם מכירים,
בצוות של נוירולוגיה ו... פרופסור זערור, וזאת המטופלת שטופלה במרץ. הטיפול שלה עבר בשידור ישיר לכנס בינלאומי שהיא חלק מהמארגנים שלו, שנערך בתל אביב. הייתה התרגשות גדולה מאוד, הייתם צריכים לראות מהנדסים שמעולם לא ראו מטופלים, רק עובדים בתחום הזה של אולטרסאונד ממוקד, עומדים, חלקם עם דמעות בעיניים ומוחאים כפיים. זה לא ראו פה ברמב"ם, אבל אני מספר לכם, שתדעו שזאת התרגשות גדולה מאוד. שבועיים לאחר הטיפול, ביקרתי אותה. החלום שלה היא בעלת קונדיטוריה בקריות, והחלום שלה היה לחזור ולהיות מסוגלת לשרת את הלקוחות שלה. והיא אכן הגישה לי קפה ופרסה עוגה, מה שהיא עשתה פה, והגישה גם לצוות בית החולים ופרופסור ביאר. אני מציע, אני לא הולך להרחיב על הטיפול באולטרסאונד ממוקד, יש לכם אותו בבית החולים ויש אנשים נפלאים שיסבירו לכם, אולי יזמינו אתכם לטיפול. זו התרגשות גדולה לראות מטופל שנכנס לפעמים על כיסא גלגלים ויוצא על הרגליים בהליכה. זה כמובן עושר גדול גם לו וגם למשפחה. אבל מה שאני הולך להרחיב את הדיבור זה מגמה השנייה, שהיא למעשה איזשהו ניסיון לאזן את היחסים בין הרופא לבין המטופל. נדמה לי שהקריקטורה הזאת מתמצתת מה שאנחנו קוראים בשפה הפופולרית דוקטור גוגל, אנשים שבעצם לומדים מהאינטרנט ובאים לרופא ורק דורשים את הטיפול שהם החליטו שהם צריכים. אז זה למעשה משהו שלכאורה מאיים על עולם הרפואה, ואני הולך לדבר על הדרכים שבהם ניתן בעצם לרתום את ההמון לטובת הבריאות שלו ובאופן שישרת את עולם הרפואה. על הבמה הזאת עמד לפני מספר חודשים דוקטור אריק טופול, קיבל פרס. לא יודע אם הוא דיבר על הספר הזה, אבל הוא הוציא את הספר הזה לא מזמן, לפני כשנה או שנה וחצי, ושוב הכותרת שלו משקפת את השינוי ביחסי הכוחות של מטופלים ורופאים. הדבר הזה יקרה כתוצאה למעשה מהיכולת שיש לנו היום בכיס או בתיק, כן, מחשוב נייד, שמשמש גשר תקשורת וגם מעבדה של סנסורים שמאפשרים לנטר למעשה את מצבנו באופן יומיומי, ולייתר את הצורך בללכת למרפאה, למעבדה, לצורך בדיקות, הכל יהיה נגיש למעשה בבית, דרך אמצעים ביתיים, כמו שהמתחום למעשה הוא אמצעי ביתי. אז הטכנולוגיה, המזעור והמחשוב יאפשרו לשים בבית אמצעים יותר משוכללים, שיאפשרו למעשה לשדר לרופא נתונים שיאפשרו לו לקבל החלטה מושכלת. טייטוקר היא חברה ישראלית, סטארט-אפ ישראלי, מאוד מאוד מצליח, למעשה שפיתח ערכות כאלה. כאן אתם רואים אוטוסקופ, למעשה תוסף לטלפון נייד שמאפשר להפוך אותו לאוטוסקופ. האמא או האבא יכולים להצמיד את זה לאוזן של הנבדק, של הילד, ורופא אף אוזן גרון בצד השני, למעשה יכול לראות את זה. באיכות התמונה היא מצוינת, וידאו היום ב-High Definition, ולא ספק זה מאפשר. הרופא כמובן יכול להיות נגיש דרך הטלפון, כמו שהוא נגיש לנו בוואטסאפ או באמצעים אחרים שמאפשרים היום התקשרויות וידאו, ובאמת שירותי בריאות כללית מאפשרים היום התקשרות עם רופא ילדים, לא יודע אם בכל שעה, אבל בהחלט בשעות שמחוץ לשעות המרפאה כדי להתייעץ האם לבוא למיון או לא לבוא למיון. וכמובן האינטרס של חברות הביטוח לחסוך עומס מיותר על חדרי המיון, כי זה גם עולה להם כסף וגם לא מבטיח שירות מהיר. עוד חברה מעניינת זה סטארט-אפ בטירת הכרמל, נקרא מימד, שמפתחים פתרון לבעיה חורפית ידועה, האם לתת אנטיביוטיקה או לא. היום לוקח תוצאות ממשטח סיפור של מספר ימים, והרופא צריך להחליט מה עושים, לפעמים בלחץ ההורים, לתת אנטיביוטיקה ו... למה זה לא טוב, אני לא צריך לספר לכם, וגם נגיע יותר מאוחר למשבר שקיים בתחום הזה. אז הם פיתחו מכשור שמאפשר על השולחן של רופא המשפחה בתוך דקות לקבל תשובה אם הדלקת היא ויראלית או חיידקית, וכתוצאה מזה
למעשה לתת את הטיפול הנכון מיד. היא עוד תופעה שהיא תופעה פסיכולוגית, זו כותרת בניו יורק טיימס לא מזמן, שאנחנו הרבה יותר קטנים עם הרופא, עם המחשב, מאשר עם הרופא. יש ביניכם, אני בטוח, אנשים שהתנסו בעניין הזה, שמגיע מישהו נניח למעקב, אם הוא מגיע לבד, אם זה בן אדם מבוגר, גבר, אם הוא מגיע לבד, הכל בסדר, סבבה, אם הוא מגיע עם אשתו, כל מיני שחולים מתגנים, קצת פחל מתגנים שלא מספר. אבל הוא כבר ידוע, אנחנו בשמרים, ובסיום, האמצעים האלה שינטרו אותנו יהיו אמצעים לבישים בכל מיני צורות, מהטלפון הנייד, דרך שעונים, כולל טקסטיל ודברים אפילו תת-עוריים, אימפלנטס, למשל למדידת גלוקוז או פרמטרים חיוניים אחרים. וכולל אפילו דברים שבולים, כמו הגלולה של גיוון, שבולים אותה לצפון של דסקופה, של איכון מאיר, יהיו גם דברים שיבלעו לצורך ניתור. ובסופו של דבר, אנחנו נמצא את עצמנו עם יכולות מעבדה, כמו שאמרתי, בבית, וזה יהיה יותר קצורת במעבדה. אבל מה עם הרופא? זה כל שפעת הדאטה הזאת, מה עושים איתה, האם רופאים מסוגלים לטפל בכלל, בני אדם מסוגלים לטפל בשפעת הדאטה הזה של המדבר. כמו שאתם יודעים, אלבומי התמונות יש בבית, ורק לעתים רחוקות הולכים ומדפדפים בהם, אבל עובדים בהם תמונות היום. כבר עוגרים את זה באינטרנט בצורה דיגיטלית ובכמויות הרבה יותר גדולות, ומי שבעיקר נהנה מזה זה חברות כמו גוגל ופייסבוק, שפתחות תוכנות לזהות כל מיני דברים ולשלוף מהתמונה תוכן מעניין. אז הנה כאן מגיע כל הנושא של דעה שנייה וסיוע לרופא ומיצוי אינפורמציה ממחשבים. זה ספר נוסף שכתב דוקטור טופול, קורא לזה The Creative Destruction of Medicine, ואחד הדברים הראשונים שהוא כותב זה שקלינאים יתמכו בנושא על ידי אלגוריתם. טיפול בבית החולים, טיפול בכלל בית חולים יעבור הביתה, כבר היום יש ICUs בבתים של אנשים שידם הסגר, ואנחנו נכנסים יותר ויותר דגש על תחלואה מונעת, לשמור אותם עוברים, כי זה כלכלי. אני רוצה לקחת אתכם טיפה הצידה לרגע. בקמפיין שהיה בקיקסטארטר לפני מספר חודשים, של צעצוע, צעצוע שמכיל מה שנקרא תובנה מלאכותית, AI. אתם מכירים או שמעתם על סירי וקורטנה, כל הסייעות הממוחשבות האלה שנמצאות בענן ונגישות דרך הטלפון הנייד, אז זהו צעצוע. מהסוג של סירי, אבל ילדים קטנים, 2-4, זה מין מטפלת חכמה כזאת, שיודעת לענות על כל שאלה, ולשוחח בצורה אינטליגנטית עם ילדים קטנים. מי שעומד מאחוריה זה ווטסון, המחשב הכל יכול של IBM, שניצח במשחק טריוויה בשנת 2011 את אלופי העולם. למעשה, אם תחשבו על זה, אנחנו מלמדים למעשה את הדור הצעיר לצרוך מידע ולשוחח, להיות באינטראקציה עם מכונות ולא עם בני אדם, כיוון שווטסון לומד או למד רפואה או ממשיך ללמוד רפואה במרכזים מובילים בעולם בעזרת סטודנטים לרפואה שמתקנים את השגיאות שלו ומנחים אותו, ונמצא כבר היום ביישומים מסוימים, למשל אונקולוגיים באונקולוג'י בורד, ומספק מידע שלרופאים פשוט מתקשים להתמודד עם השפע שמתפרסם יומיומית, ולהתעדכן לוקח זמן. והמחשב הוא מצוין בלמצות את הדברים האלה ולהביא רק דברים רלוונטיים, כמו שכולנו משתמשים בגוגל, ובדרך כלל מה שאנחנו מחפשים נמצא בעמוד הראשון, אם לא בטופ 3. אז זהו ווטסון, והוא, אני חושב, יהפוך להיות כלי כמו דעה שנייה לכל רופא, הסוג שראינו קודם בלפטופ. והמידע שהוא שואב
הוא מידע בעצם מכולנו, ואחת השאלות האתיות, החברתיות, שיש אנשים שמתודדים אותה היום, איך החברה, איך אנחנו נהנה מהדבר הזה, ולא נסגור את המידע הזה באופן שרק חברות ענק יוכלו ליהנות ממנו. IBM כמובן מנצלת את ווטסון היום ומתחברת לכל האוכלוסיות האלה, הן מבחינת שאיבת המידע והן מבחינת הספקת המידע, וכמובן יש מודל עסקי מאוד משוכלל מאחורי זה. ופה אני רוצה להציג לכם חברה ישראלית בשם זברה מדיקל ויז'ן, חברה משפעים, שבעצם בתה פתרון בעולם הרדיולוגיה, ובעזרת אוסף ענק של תמונות רפואיות והדיאגנוסטיקות והבדיקות שמלוות אותן, פיתחו תובנות שמאפשרות למעשה גם לפתח תהליכים לרפואה מונעת, שמיד נראה דוגמה, וגם לעזור לרדיולוגים להתמודד עם שפע המידע ולתעדף אותו, על מה מסתכלים קודם. היום סורקי MRI CT מוציאים מאות סלייסס ושואל את השאלה על מה להסתכל קודם ואיך לסדר את הדברים כדי להגיע לאבחון מהיר ונכון. אז הם השיקו לאחרונה ביחד עם הכללית שירות שמאפשר לאפר נשים או אנשים בסיכון לשברים בגלל הידלדלות צידן בעצם, אוסטאופורוזיס. הם פשוט עושים את זה על ידי זה שיומיומית הם לוקחים את כל סריקות ה-CT שהתבצעו במרפאות או במכוני הכללית, לא משנה מאיזה סיבה, ופשוט המחשב מחשב את סריקות העצם. לא בעיה בשבילו, רדיולוג לא יעשה את זה, זה עבודה עתירת זמן, כמובן. במרבית המקרים אנשים לא באים ל-CT בגלל הדבר הזה, אבל הם יודעים לזהות אחוז קטן מהאנשים שמגלים שהוא בסיכון לקבל עקבות אירוע טראומטי, ואז הקופה יכולה להתערב באופן מוגדר ולפתל את זה. אני חשבתי שאני מסתכל רק בזה, לפני שבוע בדיוק, הם הציעו שירות סקנד אופיניאן לאזרחים, לעלות CT בתור סקנד אופיניאן. זאת אומרת, מישהו שנבדק כדי למראי CT, ולא יודע לקרוא את התוך של הרדיולוג, למרות שעסוק לפניו, לא שמחפש חבר אם נשאל יותר רדיולוג שיתענח לו, או שעכשיו תוכל לדרך להעלות את הסטאדי הזה ולקבל, קל לזה במרכאות אבחון שמבוסס על סמך העבר, כן, על סמך הידע, התובנות והתקופה. מגמה השלישית שאני רוצה לדבר עליה היא כל הרפואה שמונעת גנומיקה. גנומיקה לא צריך להרחיב את הדיבור יותר מדי, שם למעשה כתוב קוד המקור לגופנו, ולמעשה פענוח הגנום מאפשר, אפשר לזהות את הגנים שאחראים למיני מחלות רשתיות, וגם את הגנים שמשתפלים במהלך החיים וגורמים לתהליכים של חולי לא רצוי, פגמים ב-DNA שגורמים לפחת וכן הלאה. אבל מה שאני רוצה להתעכב עליו זה על טכנולוגיה, לא יודע כמה מכם חשופים אליה, אני אחשב אתכם, נקראת CRISPR, שמאפשרת לערוך למעשה את הגנום, לחתוך מקטעים רצויים ולהחליף אותם במקטעים רצויים אחרים, או מקטעים לא רצויים למשל שיש בהם מחלה, ולהחליף אותם במקטע רצוי לצורך ביטוי. כמה זמן, איפה אני, איפה זמן? אוקיי, אז אני אראה סרטון קצר על קריספר. מה זה קריספר? Every cell in our body contains a copy of our genome, over 20,000 genes, 3 billion letters of DNA. DNA consists of two strands twisted into a double helix and held together by a simple pairing rule. A pairs with T and G pairs with C.
Our genes shape who we are as individuals and as a species. Genes also have profound effects on health, and thanks to advances in DNA sequencing, researchers have identified thousands of genes that affect our risk of disease. To understand how genes work, researchers need ways to control them. Changing genes in living cells is not easy, but recently, a new method has been developed that promises to dramatically improve our ability to edit the DNA of any species, including humans. The CRISPR method is based on a natural system used by bacteria to protect themselves from infection by viruses. When the bacterium detects the presence of virus DNA, it produces two types of short RNA, one of which contains a sequence that matches that of the invading virus. These two RNAs form a complex with a protein called Cas9. Cas9 is a nuclease, a type of enzyme that can cut DNA. When the matching sequence, known as a guide RNA, finds its target within the viral genome, the Cas9 cuts the target DNA, disabling the virus. Over the past few years, researchers studying the system realized that it could be engineered to cut not just viral DNA, but any DNA sequence at a precisely chosen location by changing the guide RNA to match the target. And this can be done not just in a test tube, but also within the nucleus of a living cell. Once inside the nucleus, the resulting complex will lock onto a short sequence known as the PAM. The Cas9 will unzip the DNA and match it to its target RNA. If the match is complete, the Cas9 will use two tiny molecular scissors to cut the DNA. When this happens, the cell tries to repair the cut, but the repair process is error-prone, leading to mutations that can disable the gene, allowing researchers to understand its function. These mutations are random, but sometimes researchers need to be more precise, for example, by replacing a mutant gene with a healthy copy. This can be done by adding another piece of DNA that carries the desired sequence. Once the CRISPR system has made a cut, this DNA template can pair up with the cut ends, recombining and replacing the original sequence with the new version. All this can be done in cultured cells, including stem cells that can give rise to many different cell types. It can also be done in a fertilized egg, allowing the creation of transgenic animals with targeted mutations. And unlike previous methods, CRISPR can be used to target many genes at once, a big advantage for studying complex human diseases that are caused not by a single mutation, but by many genes acting together. These methods are being improved rapidly and will have many applications in basic research, in drug development, in agriculture, and perhaps eventually for treating human patients with genetic disease. אם חשבתם שהסינים מחכים, אז הם לא, כי הם כבר מבצעים ניסויים בתאים של בני אדם, ונתנה לתחרות בין ארצות הברית ובין סין בתחום הזה. הטכנולוגיה הזאת מעוררת המון שאלות אתיות, שהממציאים של כינסו כנס בתחילת השנה בוושינגטון כדי לדון בהם, כי בצד התועלת שהיא יכולה להביא, יש גם סיכונים רבים, כולל סיכונים של מה קורה אם עושים טעויות, כן? בעניין הזה, או מנצלים את זה כמובן לרעב. אבל תחשבו, למעשה זו טכנולוגיה שהיא המפתח לתרופות העתידיות, כיוון שבעצם החלפת ה-DNA היא מפתח לייצור של חלבונים, תאים, ניתן בצורה כזאת לרפא, ועל ידי החדרה של RNA רצוי ניתן לעשות זאת, ופה יש חברה ישראלית נוספת נקראת Genome Compiler, שמאפשרת למעשה לסנטז רצפים של RNA ו-DNA על ידי כלי ממוחשב, שהתוצאות שלו נשלחות למעבדה ביולוגית
שמחזירה לכם בתוך טסט טיוב את מה שביקשתם, והדבר הזה הופך להיות כמו תכנון שבבים, כן, תכנון שבבים אלקטרוניים, צ'יפים, וניתן לייצר למעשה חיים מסוג חדש, וירוס, לא, וירוסים, בקטריות, ומפעלים לייצור חלבונים, מין ריבוזומים כאלה, שייצרו את התרופות בתוך גופנו. זאת אומרת, במקום להקים מפעל ענק שיארוז, יסנטז ויארוז את הגלולות וישנע אותן, אז ניתן פשוט לבלוע איזה משהו, גלולה עם וירוס רצוי, מסונטז, ולהתרפא. זהו, למעשה ה-RNA מכיל את הנוסחה ליצירת התרופה, ואני חושב זאת תהיה אחת המהפכות הגדולות בתחום של התרופות. רוצה לעבור למגמה הבאה בתחום הטיפול, וזה התובנה שבעצם הגוף שלנו מכיל מערכת מאוד מאוד משוכללת לטיפול בפולשים, מערכת החיסון, ואולי הדרך הטובה ביותר היא במקומות שהיא לא מצליחה לחזק אותה ולא להחליש אותה. אנחנו יודעים למשל כימותרפיה מחלישה את המערכת החיסונית, לחזק אותה על מנת להתמודד עם שאר האיומים. אבל אם היינו יודעים להקנות למערכת החיסונית את היכולת להתמודד, למשל עם סרטן, בצורה טובה, אז לא היינו צריכים כימותרפיה במובן הכימי, אלא היינו עושים את זה באמצעים ביולוגיים. רק כדי לתת מושג על כמה המערכת הזאת היא מעניינת, ישנו, ישנה חברה פה בפארק מתן בשם גוריסטן, ולוקחת תאי שליה ומייצרת מהם למעשה בית חרושת התרופות שנשלט עוד פעם על ידי הגוף. לוקחים תאי שליה, מהנדסים אותם גנטית כדי שייצרו תרופות מסוימות, ותאי השליה הם למעשה מיוחדים מבחינת המערכת החיסונית, כיוון שהם מהווים מחסום בשני מערכות חיסוניות, אחת של האם ואחת של האיות, ולכן הם לא מעוררות תגובה חיסונית כאשר מזריקים אותה. וזה הפטנט למעשה של החברה הזאת, שהתאים האלה לא מעוררים תגובה חיסונית, אבל הם חשופים לסיגנלים של הגוף, ולמעשה התוכן שלהם, ה-DNA שרשום בתוכם, הוא זה שמייצר את החומרים הדרושים ואת התרופה הדרושה במינון הדרוש. בצורה אישית, על פי הסיגנלים שקיימים בגוף. אני מציע לכם, התחום הזה מעניין אתכם, לעקוב אחרי החברה הזאת, אולי להזמין אותם להרצאה כאן. עוד דבר שאני חושב הוא טרנד, גם כן, שלא זוכה לתשומת לב מספיקה, הוא הקשר בין ננו-אלקטרוניקה או מיקרו-אלקטרוניקה וביולוגיה. תראו, הפיצ'ר סייז, גודל הדיווייס, או אמצעי היום באלקטרוניקה, הוא בסדר גודל של 10 ננומטר, 14 ננומטר, זה השבבים שנמצאים היום במחשבים. תא הוא בגודל של מספר מיקרונים. זאת אומרת שבתוך תא ניתן לשלב מעגל אלקטרוני בעל משמעות, שיכול לבצע מעשה שפעול או ניטור של מידע מתוך התא, ו... תרופות העתיד, וכבר היום יש להם אנשים גם בטכניון, גם מקומות אחרים בעולם, שעובדים על עוד, נקרא לזה תאים מלאכותיים, ננומטרים, בגודל של מספר מאות ננו, חלקיקים שמכילים למעשה גם חומר ביולוגי, RNA, שמסוגל לסנטז תרופות בגוף, וגם אלקטרוניקה שניתנת לשפעול או לקריאה ואו לקריאה מבחוץ, על מנת להשיג פעולה טיפולית רצויה. אז זהו בהחלט תחום שאנחנו נפגוש אותו בעתיד. אז זה נקרא drug chips, כן? שבבי תרופות שמכילים שילוב של ביולוגיה, ביוכימיה ומיקרואלקטרוניקה. אנחנו נמצאים למעשה במהפכה כזאת של אומיקה קראתי לזה, כן? דיברנו על הג'נומיקס, חלבונים, פרוטאומיקס, תאים, צלומיקס, דרך אגב זה גם דבר מאוד מעניין, שעדיין אנחנו לא יודעים לסנטז תא, אנחנו יודעים לסנטז את הדברים בתוך התא, אנחנו יודעים לאסוף תאים ביחד, ועוד מעט נראה מה עושים עם זה, אבל את התא עצמו בדרך כלל אנחנו לוקחים ממקור חי.
אבל יש תשומת לב הולכת וגדלה לנושא המטאבוליזם, מטאבולומיקס, כיוון שגילינו שאנחנו לא לבד בגוף שלנו. למרות שחשבנו שאנחנו כן, וכל פלישה צריך, איך אומרים, לחסל אותה באיבה, הסתבר שיש בגוף שלנו יותר בקטריות מאשר תאים, ופחות אותו מספר, דעות חלוקות, והבקטריות האלה ממלאות תפקיד קריטי בבריאות שלנו, בבריאות גם הגופנית, הפיזית, וגם הנפשית. זאת אומרת, ישנם מחקרים שהראו קשר בין תכולת המעי, תכולת הבקטריות במעי, לבין תופעות כמו דיכאון. הדברים האלה מתפרסמים בעיתונים חשובים. אחד הטיפולים היום שמקובלים במחלות מעי שלא ניתנות לריפוי בדרך אחרת, היא השתלת צואה מאדם בריא, ואפילו יש סטארט-אפים היום שעוסקים לארוז את זה בגלולות שניתן לקחת בקלות, פשוט לפשט את התהליך הקליני שכרוך בזה. אז ממצב שבו נלחמנו בחיידקים ואנטיביוטיקה הייתה כלי פלא, אנחנו היום מסתכלים על העניין הזה הרבה יותר בזהירות ומנסים בעצם לעשות גם פרסונליזציה של המאבק הזה. זאת אומרת, יש חיידקים שאנחנו יודעים שמזיקים, אבל רבים מהם מועילים, ואנחנו נרצה למעשה לרתום אותם לתועלתנו ולא להרוג אותם. זה נושא העין והשתלות הצואה, ואני חושב שאנחנו נמצאים בסופו של העידן הזה של האנטיביוטיקה, בעיקר מכיוון שהמלחמה הזאת הופכת להיות עבודה. ישנם בתי חולים היום בעולם המערבי שאין להם למעשה פתרון אנטיביוטי לחיידקים שנמצאים בבית החולים. זאת אומרת, בית החולים הופך להיות לפעמים מקום לא בטוח ליושביו, וזאת אחת הסיבות גם להזיז את הטיפול הביתה אם אפשר. וזה פרסום שהיה ב-UCLA, רונלד רייגן מדיקל סנטר, זה לא, איך אומרים, זה לא בית חולים קטן ועממי. שם היו מספר מקרי מוות כתוצאה מזיומים של בלי קולונוסקופ או אנדוסקופים שלא חוטאו כראוי. אז אם מסתכלים על תהליך פיתוח תרופות ואנטיביוטיקה בפרט, למעשה היום, תוך כדי פיתוח התרופה, למעשה החיידקים מתחסנים נגדה, אפילו תוך כדי תהליך הניסוי הרפואי, בגלל פרק הזמן, או ההבדל בפרק הזמן שלוקח לפתח תרופה, לחיידקים לעבור תהליך אבולוציוני ולהתחסן נגדה. ולכן צריך למצוא דרכים אחרות לטפל בעניין הזה. אז כמובן חברות המזון מנצלות את התנופה הזאת, ומוכרות לנו מזון מואשר בפרוביוטיקה, שעולה יותר כסף, זה חלק מהממון. יש הרצאה מצוינת בטט של טל דנינו, מי שמתעניין בתחום הזה, אני ממליץ בחום לשמוע. אני מגיע לטרנד החמישי, וזה למעשה קראתי לו אנושות 2.0, או בני אדם 2.0, וכל הנושא של איברים, קראת להם designers organ, זאת אומרת שתוכננו עבורנו. אז כמו שאתם יודעים, יש הרבה איברים בגוף, או לא מעט איברים בגוף שזקוקים להחלפה, כמו לב, כליה, כבד. יש הרבה אנשים שמחכים להשתלה של איברים כאלה בגלל הקושי להשיג אותם. לחלק מהם יש תחליפים חיצוניים לא נוחים, כן, שמפריעים בצורה אנושה לאיכות החיים, כמו כליות, כן, לעבור דיאליזה. זו דוגמה, הייתי אומר, פרימיטיבית למשהו שאנחנו עושים בעמותה, בחיפה פרידי. זאת ילדה שנולדה למעשה בלי אצבעות, עם כף יד מנוונת, והתפסנו לה במדפסת ביתית של תלת מימד יד שמאפשרת לה פונקציונלית מוגבלת של אחיזה. ופה צילמנו את האירוע שהיא לראשונה אוחזת בוגית, קאפקייק בידה. ופה היא מרצה במדעטק לפני מי שייסד את התנועה הזאת, ג'ון שול, בארצות הברית, תנועה שנקראת Enable.
מעשה תנועה עולמית שמדפיסה פרוטזות כאלה לילדים בצעה או מפציעות במלחמה או מפגמים בלידה, נולדו בלי יד או זרוע. על מעשה יש היום שימוש במדפסות תלת מימד להדפיס תאים ואיברים. פה זה קצת אומרים artist impression של להדפיס לב, אבל בהחלט כבר הודפסו כליות והושתלו, והדבר הזה למעשה יאפשר מחסן חלקי חילוף אישי שלא סובל דחייה, כי הוא עשוי מהתאים של הנתרם, ובצורה כזאת להאריך את החיים בצורה טובה. כך נראית מדפסת, מצד אחד התאים, כן, מצד אחד התאים, מצד שני באפר, ושמאפשר להם לחיות, אחרי זה מכניסים אותם לאינקובטור על גבי שלד ומתמיינים. והנה הדפסה של תנוחים למעשה, תנוחי אוזניים, הדפסה של סחוסים, זה משהו שיש לא מעט סטארט-אפים שעושים, להחלפה של סחוסים בכל מיני איברים בגוף, כי זה יחסית, יחסית איבר פשוט מבחינה פונקציונלית. אני מתקרב לסוף ההרצאה שלי, ואני רוצה לקחת אתכם לעתיד, לג'נטלמן הזה, שאני בטוח שכולכם מכירים, קוראים לו אוקרטס, והוא חתום על שבועת הרופאים, אבל הוא הניח לא מעט מהיסודות לרפואה המודרנית, כמו את נושא הסטייג'ינג, שבמילים הציוריות שלו הוא הגדיר מה זה סטייג' 1, 2, 3 and 4. פייר במקרה הזה זה צריבה, כן? זה לא לעלות אנשים על המוקד. והוא גם אמר משהו שהרמב״ם גם אימץ במשנתו, וזה שיהיה האוכל, יהיה מזוננו תרופתנו. וזאת אחת ההמלצות, אני חושב, החשובות בעניין של איך להישמר בריא, להשגיח על ניהול אורח חיים בריא, זה משהו שהיום מטיפים לו כולם, ובצורה כזאת להאריך ימים באיכות חיים טובה. ועכשיו יש שאלות, אני אשמח לענות. תודה רבה.